תקשיבי, הבוס שלך, תקשיבי שנייה, אני לא מסכים איתך, הבוס שלך, תקשיבי שנייה, הבוס רוצה שהיא תעשה את הדוחות. אם תרצי ב-100% לעשות את הדוחות, לא בטוח שהבוס שלך יהיה מרוצה, אבל בטוח שאת היא מרוצה. זה הכוונה. הבוס שלך, אני לא יודע אם הוא מרוצה, אני יכול להיות שהוא ימשיך להתלונן, אבל את 100% מרוצה. למה? להגיד אני רוצה משהו ב-100%, פירושו, אני לא מסוגל לדמיין את עצמי בלעדיו. ואם אתה באמת לא מסוגל, כי אם אתה מסוגל לדמיין את עצמך בלעדיו, סימן שאתה לא רוצה אותו ב-100%, כי אתה יכול לשאת את הבלעדיו. ואם אתה רוצה משהו ב-100%, עד כדי כך שאתה לא יכול לדמיין את עצמך בלעדיו, אז דמיינת את עצמך איתו, אז יש לך אותו. מאוד פשוט. אני לא אדמיין את בלעדיו. יש מעט מהדברים בחיים שאני לא מצליחה לדמיין את זה בלעדיו. תקשיבי, יכול להיות. מעט מאוד. יכול להיות שאין אפשרות כזאת. אני מסביר לך את העיקרון. את העיקרון אני מסביר את החוק. החוק אומר שאין שום דבר בחיים שאת לא מקבלת אותו, שאת רוצה אותו ב-100%. אבל זה טריקי. או במילים אחרות. אבל אי אפשר 100%. לא, אני עוד פעם עונה לה. אז זה לא את ה... לא מעניין אותי, אי אפשר לקבל את המאה, אי אפשר לרצות 100%. מקובל, אני מוכן לקבל את זה. ותכירי בכך שאין שום... אני לא אומר לה, אני לא מנסה להגיד לה תרצי ב-100%. תכירי בכך... אני אומר לה, תביני, לא, לא. את לא רוצה ב-100%? לא, גם לא. תביני שמה שאין לך, את לא באמת רוצה אותו, אז אל תסבלי ממנו כל כך. אז זה להכיר ב-100%, למה? היא סובלת מזה שהיא לא עושה את הדוחות. למה היא סובלת מזה שהיא לא עושה את הדוחות? כי אומרת, מה זאת אומרת? אני מאוד רוצה את הדוחות. אז אני מראה לה שהיא לא באמת מאוד רוצה את הדוחות. והיא סובלת מזה שאני אמורה לעשות משהו ואני לא עושה אותו. לא. אם היית... היא אומרת, אני סובלת מזה שאני אמורה לעשות משהו ולא סובלת אותו. במילים אחרות, אני סובלת מזה שאני לא... מרוכזת, מסודרת. לא מרוכזת, לא בשליטה עצמית, לא ב... לא שולטת בעצמי. לא בבחירה. לא שולטת בעצמי, דוגמה. דוגמה, לא שולטת בעצמי. נניח, בסדר. עכשיו. מה אני אומר? היא באה, אומרת, אני סובלת מזה שאני לא שולטת בעצמי. מה הפירוש? אני סובלת מכך שיש מציאות, אני סובלת מכך שאני חושבת שיש מציאות שאני לא שולטת בעצמי, ואני חושבת שאני רוצה לשלוט בעצמי. אני רוצה לשלוט בעצמי, פלוס אני לא שולטת בעצמי, שווה אני סובלת מכך שאני לא שולטת בעצמי, לא? עכשיו, מה אני מראה לך? אני מראה לך שאת לא באמת רוצה לשלוט בעצמך. כאילו אני מנסה לנטרל לך את המקום שאת רוצה, את אומרת, תראה, למה כל כך רע לי? אני לא שולטת בעצמי, ורע לי, למה רע לי? כי אני, לא, כי אני רוצה לשלוט בעצמי. אז אני מראה לך, את לא באמת ב-100% רוצה לשלוט בעצמך. כי אם היית ב-100% רוצה לשלוט בעצמך, פירושו שלא היית מסוגלת לחשוב על האופציה שאת לא שולטת בעצמך. ואז לא היית יכולה לסבול מזה, כי לא הייתה אופציה כזאת בעולם שלך. יכול להיות שהיא הייתה קיימת, אבל לא בעולם שלך. כדי לסבול במשהו, זה כמו נגיד לדוגמה, שיש הכחשה עצמית, אבל טוטלית. זאת אומרת, נגיד שבן אדם נגיד חי באיזה הכחשה, שגם אם לקחו לו את הדבר, הוא עוד חווה שיש לו אותו. הוא לא מסוגל לדמיין את עצמו בלעדיו. כאילו פשוט בממורי, הוא לא מסוגל לתפוס שאין לו את זה. מבחינתו יש לו את זה, כי הוא ממשיך לנהל כרגיל. מבחינתו יש לו, הוא לא יודע שאין לו. עכשיו יכול להיות שאומרים, תראו, הוא משוגע. אבל מבחינתו יש לו. למה? כי הוא רוצה את זה ב-100%. הוא לא מסוגל לדמיין שאין לו. מה שאני אומר, אם היית רוצה משהו ב-100%, היית מקבלת אותו. או במילים אחרות, תביני שכדי לא לקבל משהו, צריך לא לרצות אותו ב-100%. דוגמה, את חובה התנגדות. אני רוצה לשלוט בעצמי, פלוס אני לא שולטת בעצמי, יש התנגדות. עכשיו, אני חושף לך סוד עלייך, תדעי לך, את לא באמת כל כך רוצה לשלוט בעצמך. עכשיו, למה זה מעולם שלה למה? אם אני אוכיח לך שאת לא רוצה כל כך לשלוט בעצמך, אז פתרנו את הקונפליקט. מה זה משנה למה? אני נקד כן משוגעת, לא משנה למה. אם אני מגלה לך שאת לא באמת לא רוצה, שאת לא באמת כל כולך רוצה לשלוט בעצמך, אתה אומר, רגע, זה לא כל כך גרוע שאני לא שולטת בעצמי, אני גם רוצה, כי אני גם רוצה לא לשלוט, כי אני גם רוצה להיות באין שליטה. עכשיו, את אומרת, תוכיח לי שאני באמת רוצה להיות במצב של לא שולטת בעצמי, תוכיח לי. אני שואל אותך, תגידי לי, את עושה את כל מה שאת יכולה כדי לשלוט בעצמך? אם עד על הלב, את אומרת, יפה, מסקנה, את לא כל כולך רוצה את זה. או במילים אחרות, את גם רוצה את המקום של לא לשלוט בעצמי.
ולכן זה לא כל כך רע שאת לא שולטת בעצמך. זה עדיין רע. מהמקום, זה עדיין רע, המקום שאת רוצה לשלוט בעצמך. אבל זה לא כל כך רע, זה לא כל כך רע. מה הוכחה? כי את לא, עושה את המאה אחוז. גם החיים שבכלל הם לא כל כך רעים. אבל יש לי סבל כזה. הם רעים מעבר למה שהם בגלל השקר. דוגמה, יש פה חצי כוס מלאה, חצי כוס ריקה. עכשיו אני טוען שהכוס מלאה וריקה בדיוק לפי כמה שאתה רוצה באותו רגע. בוא אני אחדד לכם את זה. כוס מלאה וריקה, נכון? עכשיו אם בוא אני אקצין לכם את זה. נגיד שעכשיו נמדוד, נגיד שהיא מלאה ב-60% וריקה ב-40%. דוגמה, עכשיו זה מה שאני רואה. עכשיו יכול להיות שהוא נגיד רואה שהכוס מלאה ב-90% דרכה ב-10, ויכול להיות שהיא רואה שהכוס מלאה ב-20 דרכה ב-80. איך יכול להיות? את אותו כוס, איך יכול להיות? כי היא נגיד, בן אדם מחויב להרגיש טוב. בן אדם מחויב להרגיש טוב, ובלי להרגיש טוב הוא לא יכול לשרוד. בסדר? כאילו אם אתה תיקח לו את הטוב הוא ייעלם. עכשיו, הרעיון הוא שכל בן אדם מפרש את המציאות לפי מה שהכי טוב לו. זאת אומרת, נגיד לדוגמה, נגיד שאני מסוגל להכיל כוס שהיא ריקה רק ב-30%. מבחינתי, אם הכוס מלאה 40%, אני מת. דוגמה, נגיד. אז לא יכול להיות מצב שאני אראה כוס שהיא ריקה ב-40%. כי אם זה 40%, אני מת על המקום. עכשיו, ועוד נגיד את ההיפוך, אני אוהב שיהיה מלא רק 70%. מעבר לזה, אני כבר לא יודע מה, מתאחד עם הכוס. אני לא יכול להגיד זה אני וזה לא אני. הכוונה היא שאתה חווה את זה בדיוק כפי כמה שאתה מסוגל ורוצה לחוות את זה. זאת אומרת... מה קובע כמה אתה מסוגל? זו שאלה אחרת, אבל זה לא משנה. כי אם זה מה שאני רוצה, מה אכפת לי מי קובע את זה? אם אני מבין שמה שקורה זה מה שאני רוצה, מה אכפת לי מי החליט שנרצה את זה? למה זה קורה? כי אני רוצה. מה אכפת לי מי רק, למה אני רוצה? אני רוצה? מבינה? קודם כל כעיקרון, אם אני רוצה את זה, אם אני באמת חווה שאני רוצה את זה, אם אני לא בטוח שאני רוצה את זה, תראה רגע, מי החליט שאני ארצה? כי את לא בטוחה שאני רוצה. רגע, אז אני רוצה? או מישהו החליט לי שאני ארצה? אבל אם את חווה שאת רוצה, מה זאת אומרת מי החליט? אני רוצה. זה המינון של הסדר שאני צריכה בחיים שלי, אז... אני טוען שאם רע לך מעבר למה שזה, זה רק בגלל שאת חושבת שאת רוצה לשנות המציאות מעבר למה שאת באמת רוצה לשנות אותה. לדוגמה, את מתוסכלת מזה שאת לא שולטת בעצמך מעבר למה שאמור להיות. כי אם היית מודעת לעצמך, היית אומרת וואלה, כמה אני שולטת בעצמי? 20%. כמה אני לא שולטת בעצמי? 80%. אם תבדקי פנימה, את תראי שמה שבתוכך את באמת 20% רוצה לא לשלוט בעצמך, 20% את רוצה לשלוט בעצמך, ו-80% את לא רוצה. אז אין בעיה. למרות שזה בעיה בין ה-20 ל-80, אבל לפחות תכירי בכך שאני רוצה 20% לשלוט ו-80% לא לשלוט. אבל איפה נוצרת הבעיה? שזה כשלעצמו בעיה, כי יש לי שני רצונות מנוגדים, אבל אני לפחות מקבל את מה שאני רוצה. איפה נוצרת הבעיה מעבר? זאת אומרת, מה זאת אומרת? אני שולט 20%, אבל אני רוצה לשלוט 50%. אז נוצר קונפליקט, אז זה כבר, אתה סובל מעבר למה שזה. איך אני רוצה משהו שלא בתואם לפנימי שלי, ככה אני רוצה? רגע, חכה, חכה, בוא נסביר את זה עוד פעם, נסביר עוד פעם. את שולטת ב-20% ולא שולטת 80% נגיד. אני מגלה לך בסוד, את יודעת מי רוצה את זה? את. את עצמך, תקי בתוכך, את כרגע, ברגע הזה, את רוצה 20% להיות בחוסר שליטה, 80% להיות בשליטה, 80% להיות בחוסר שליטה. תקי. בקצר לכל תחום בחיים. בקצר לכל תחום. כל תחום. למה? לא, בקשר לתחום שגורם לי סבל. זה כאילו, אני ישר מתעלמת את זה, אני רוצה לסבול, כי אני צריכה שהכוס שלי תהיה באמת 30% ריקה. תקשיבי שנייה. לדוגמה, את לא עושה את הדוחות. נכון? עכשיו, רע לך מזה שאת לא עושה את הדוחות? כן. או ממשהו אחר. כי את קודם ניסית אמרת שזה ממשהו אחר, שאת לא שולטת את עצמך. כן, אבל... לא שולטת בעצמי, אני יכולה להבין ממה שאתה אומר, זה שאני לא שולטת בעצמי, זה גם גורם לי לדברים טובים במקרים אחרים. לא במקרים אחרים, את כרגע לא רוצה להיות בחוויה של שליטה, כי שליטה נגיד זה מחויבות. אם אני אשלוט בעצמי, אני מרגישה כבולה למחויבויות. לא רוצה לשלוט בעצמי, רוצה להרגיש חופשית, לדוגמה.
והנה יש לך גם רצון, מה יש לך בעצמך? אני רוצה להמשיך לישון, כי אני רוצה גם להמשיך לישון, גם את זה אני רוצה. אז אני חייב לתת לבית שלי איתן פה, לגבי הדוחות, כדי לאפשר לנו לעצמי להמשיך לישון. אוקיי, על זה אתה מדבר? לא, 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 לא. אז זהו, זה מה ש... בגלל זה אני חוזרת לדוחות. דוגמה, קחי את הדוחות. מהצד שאת לא רוצה לעשות את הדוחות, מהצד שאת לא רוצה לעשות את הדוחות, אלה שאלה, למה את לא עושה אותם, נכון? את סובלת למשהו בזה שאת לא עושה את הדוחות. כן. את סובלת עד כלות משמתך? לא. למה לא? כי את לא כל כולך רוצה לעשות את הדוחות. יש בתוכך גם מקום שאומר, אתה טוב שאני עושה את הדוחות, נכון? כרגע. נכון. אז מה את מתלוננת? את לא עושה אותם. עכשיו, את מתלוננת כי יש לך קונפליקט. תראי, בואי נסביר לך. את מתלוננת בעיקרון כי יש לך קונפליקט. כי את גם רוצה לעשות את הדוחות וגם לא רוצה לעשות את הדוחות. זה מהות הקונפליקט. אבל שתביני שאת עושה את הדוחות בדיוק כפי כמה שאת רוצה לעשות אותם. זאת אומרת, עד זו שבחרת, זה כמו נגיד בפוליטיקה, אומרים לך, נכון שאתה לא רוצה את זה, אבל 51% החליטו שיהיה. זאת אומרת, את בתוכך בוחרת לא לעשות אותם. נכון שאת גם רוצה לעשות אותם, אבל את יותר לא רוצה לעשות אותם. אז נכון שעדיין נשאר קונפליקט, אבל תהיה מרוצה מזה, כי זה בדיוק מי שבסוף מקבל לך על זה, מה שאת רוצה. אבל זה לא בשלימות, כי יש לך גם את הרצון לדעת. במקום ליהנות מהזמן שאני לא עושה את הדוחות, אני סובלת. כן, עכשיו למה את סובלת? כי את חושבת שאת רוצה לעשות את הדוחות מעבר למה שאת באמת רוצה לעשות. למה זה? רגע, וגם את זה היא רוצה. תעצור. גם את זה היא רוצה, נכון. איזה יופי. וגם את זה היא לא רוצה. יש את הכל בסוף. תקשיבי, את סובלת מהסיפור הרבה מעבר למה שצריך. למה? כי את משוכנעת שאת רוצה לעשות את הדוחות הרבה מעבר למה שאת באמת רוצה לעשות את הדוחות. למה זה? למה אני רוצה... למה יש את ההפרש הזה? זו שאלה אחרת. חכי, אבל לא כאן נסביר, קודם כל נסביר מה זה אומר, אחר כך נסביר למה זה, גם לא נסביר מה זה אומר. זה אומר שבפועל את יותר רוצה לא לעשות את הדוחות. במצד הזה היית צריכה לסמוך, איזה מזל שאני לא עושה את הדוחות, וואלה, זה באמת מה שאני רוצה. תגיד תודה על כל דקה. כן, לא צריך להיסחף, כי את גם רוצה. אבל בסך הכל הסופי, ו-51%, אני לא רוצה לעשות את הדוחות. כל הכבוד לי שלא עשיתי. אבל מה הבעיה אצלך? אבל אצלך מה שקורה זה ש-49% אומרים לך, אנחנו כן רוצים לעשות את הדוחות. ואז מה שקורה לך בראש, שאת כאילו בתת מודע שלך, 51% רוצה לא לעשות, 49% רוצה לעשות, או במילים אחרים, עיקר שאת יותר רוצה לא לעשות, אוקיי? אבל במודע שלך, שמה שאת חושבת שזה המודע שלך, שם את אומרת, לא, אני 70% רוצה לעשות, ורק 30% לא רוצה לעשות. זאת אומרת, איזה מסכנה אני, אני לא שואלת בעצמי, אני 70% רוצה לעשות, ואני לא מצליחה, ואני לא מספיקה.